בסרטון שלהם אני עומד להשתמש בבינות מלאכותיות כדי ליצור ערוץ. אני אשתמש בהן מעיצוב הערוץ עד בעצם ליצירת התוכן. בואו נתחיל. אנחנו עומדים לעשות בעצם ערוץ שיבצר בעצם בעזרת רק בינה מלאכותית. איך אנחנו עומדים לעשות את זה? קודם כל, הכי פשוט, המיתוג של הערוץ. בואו קודם כל, אנחנו רוצים שזה יהיה ערוץ באנגלית, אז נכתוב ל-ChatGPT. היי, היי, אוקיי, זה יהיה שם הערוץ, אוקיי, עכשיו ליצור ערוץ חדש. ובואו נצר את הערוץ לפי כמובן השם שהבינה מלאכותית נתנה. אוקיי, ויצרנו ערוץ. בואו קודם כל נעשה את המיתוג של הערוץ. בואו נכנס את דלי. תסלחו לי, בסרטון הזה הערוץ שלי, האנגלית שלי לא כזה טובה, אני פשוט משתמש בגוגל טרנסלייט, אז נחשוב. נכתוב לו מה אומר לו השם הזה. תבונות ה-AI. וואו. אבל זה לא כל כך אהבתי את זה. כתבתי לו לוגו בשביל ערוץ יוטיוב שעוסק בבינה מלאכותית. טוב, זה נחמד. זה כותב דברים מוזרים, אבל זה נראה לי נחמד. אפשר למחוק את זה. בוא נוריד את זה, פשוט ניכנס לערוץ שלנו, נעלה את התמונה. נראה לי ככה זה בסדר. עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה באנר, אז קודם כל נפתח פוטושופ. אוקיי, ניקח את התבנית הזאת של הבאנר ונוסיף אליה את הלוגו שהוא יצר לנו. הגעתי לתוצאה שאני בערך מרוצה ממנה. יאללה, בואו נשמור את זה והעליתי את הבאנר. יופי, עכשיו יש לנו את הערוץ שלנו ובואו נתחיל עם הסרטון הראשון שאנחנו רוצים בעצם לעלות. אז אוקיי, בואו נכנס שוב ל-ChatGPT ועכשיו נכתוב לו. אני כותב לו טקסט קצת מתומצת. אוקיי, טוב, בוא נקרא את מה שהוא כתב. מצלמה עוברת על פני חדר חשוך לפני חיטה של מסך מחשב בודד. המסך מרצד לחיים, חושף ממשק עתידני. טקסט גולל על פני המסך עם תחילת קריינות. ברוכים הבאים לערוץ שלנו, שבו כל סרטון נוצר בכוחה של בינה מלאכותית. המצלמה חותכת למונטז של קליפים הכוללים סרטונים שונים, החל ממדריכי בישול ועד ולוגים לטיולים. כל קליפ מסתיים בקול שנוצר על ידי מחשב שאומר נוצר עם טכנולוגיית AI. הערוץ שלנו עוסק לא רק במוצר הסופי, אלא גם בתהליך של המאחוריו. טכנולוגיית הבינה המלאכותית שלנו נתחת מגמות והעדפות כדי לייצר תוכן שהוא לא רק מהמם מבחינה ויזואלית, אלא גם מותאם לתחומי העניין שלך. המצלמה מציגה הצצה מאחורי הקלעים של תהליך הייצור. אלגוריתמי בינה מלאכותית פועלים ללא לאות כדי לנתח נתונים וליצור רעיונות לתוכן, בעוד שמעצבים ועורכים משתמשים במומחיות שלהם כדי להביא את הרעיונות הללו לחיים. קריינות. הערוץ שלנו הוא עתיד של יצירת התוכן. אנחנו גאים לפרוץ את הגבולות של מה שאפשר ולהביא לך את הטוב ביותר בתוכן הנוצר בבינה מלאכותית. המסך דואל לשחור ומשאיר את הצופה עם תחושת התרגשות ותהייה לנוכח האפשרות האינסופית של טכנולוגיית ה-AI. אוקיי, זה מה שאני הולך לעשות. הבינה מלאכותית ממש עפה על עצמה, כאילו. כעבור המון שנים. טוב, אז אחרי הרבה מאוד זמן של עבודה, הנה התוצר הסופי. Welcome to our channel, where every video is crafted with the power of artificial intelligence. Treated with AI technology. Our channel is not just about the final product, but also the process behind it. Our AI technology analyzes trends and preferences to produce content that is not just visually stunning, but also tailored to your interests. AI algorithms work tirelessly to analyze data and generate content ideas, while designers and editors use their expertise to bring these ideas to life. Our channel is the future of content creation. We're proud to push the boundaries of what's possible and bring you the best in AI-generated content. עכשיו אני אעבור לכם לאט לאט על איך השתמשתי ב-AI בכל הסיפור הזה. אוקיי, הדבר ראשון שרואים זה המסך. המסך עם הלוגו כמובן והטשטוש הזה. מה שהשתמשתי כמובן את הלוגו, ראיתם איך השתמשתי. ואת המסך פשוט עשיתי מדלי. ופה את הרקע הזה בעצם גם השתמשתי בדלי כדי לעשות. עכשיו אני אעבר קצת כל החפירה שלו. כמובן כל הטקסט הזה התסריט שכתבתי לו. והדבר הזה הוא פה בדיוק. אז אחרי הקריינות שלו המצלמה חותכת למונטאז'. אז פה בדיוק אמור להיות מונטאז'. עשיתי איזה משהו, כתב לי, הוא כתב מדריכי בישול וולוגים, אז השתמשתי בדלי כדי לעשות את התמונות האלה.
ובתוכנה שנקראת LayerFix כדי לעשות את התנועה הזאת. פשוט סוג של תוכנה כזאת שעושה תנועה לכל מיני תמונות, איזה AI כזה מגניב. אז עשיתי, השתמשתי בזה כדי לעשות את זה. הנה, אתה יכול לראות פה, אני יכול לשנות את זה למה שבא לי וזה. וככה עשיתי בעצם את הסוג של מונטאז' הזה, ואת האיש אחרי זה שמדבר השתמשתי בעוד תוכנה אחרת שנקראת מיובי. תוכנה כזאת אפשר לעשות איתה כזה אדם כזה שמדבר, אז פשוט לקחתי את האדם ואספתי על הרקע מסתובב. לא השקעתי כזה יותר מדי, אבל כן לקחתי הרבה זמן להבין את התוכנות. אני פשוט באתי לתוכנות האלה, כזבתי בגוגל, הגעתי עד שהגעתי לתוכנות האלה. בעצם בדלי זה בעצם יש קרדיטים שכל פעם נגמרו לה קרדיטים, אז פשוט משתי בתוכנה אחרת כדי לעשות את התמונה הזאת שנקראת Dream Studio, שעשיתי את זה ואת התמונה הזאת, וככה השתמשתי בה. וכמובן גם את התמונה הזאת, זה לא תמונה שלקחתי מהגוגל, גם השתמשתי בעצם בסטודיו דרימס. בטח שאלתם לעצמכם איך נוצר האיש הזה שמדבר, אז הנה התשובה. אז רציתי לשאול את ChatGPT איך יראה הקריין בעצם. אז פשוט שאלתי אותו, רוצה שיראו את הקריין? הוא כתב לי כל מיני שטויות, אבל כתב לי פה אפשר להציג את הקריין כמפקחת טכנולוגית מתקדמת. לקחתי את זה, העתקתי לגוגל טרנסלייט, שמתי פה בדרים סטודיו, וזה מה שיצא לי. אבל מה עם המוזיקה? שאלתי אותו איזה מוזיקה לשים בסרטון, הוא אמר לי איזה סוג. אז השתמשתי בזה, שזה בעצם כתבתי לו electronic music, וזה עשה לי מוזיקה לא כזאת טובה. הוא עושה מוזיקות מאוד מוזרות כאלה, אבל דברתי טוב נשתמש בה בסרטון, אז זה המוזיקה בעצם שהייתה בסרטון. אז כן, ככה יצרתי את הסרטון הזה, ועכשיו הגיע זמן העלאה של הסרטון. אז אוקיי, אנחנו שוב בערוץ, נחץ על העלאת סרטון, ויופי, אלינו, ובזמן שהסרטון הזה מעלה, בוא נשאל אותו איך לקרוא לסרטון. טוב, בוא נחכה, כנראה ייקח לו קצת זמן. וואו, מוצר די AI, כאילו התוכן של העתיד, וואו. בוא ניקח את הכותרת הזאת ונשים בסרטון. הנה, עכשיו הוא עושה לי את הדסקריפשן. טוב, מה אכפת לי, אני פשוט אקח את מה שהוא כתב ו... ואשים את זה בתיאור. אוקיי, יאללה בוא נפרסם את הסרטון. 3, 4 ופרסמנו את הסרטון הראשון שלנו. נעדכן אתכם בפרקים הבאים איך הסרטון הזה, תוכלו גם אתם להיכנס לערוץ כמובן הזה. תשתפו את הסרטון ל2-3 חברים ונתראה בסרטון הבא.